אל-עראקיב מושרע חיפות! אל-עראקיב מושרע חיפות! לא רוקעו, לא רוקעו! לא רוקעו, לא רוקעו! אל-עראקיב מושרע! אנחנו כרגע אומרים בגדול לא לפראוור, לא לתכנות הממשלה, לא להריסת בתים, לא לעקירת עצים, הכרה מיידית בכל הכפרים, לעצור מיד את חקיקת החוק הגזעני. אי אפשר להכריח את הבדואים, רק הבדואים, לגור בעיר, כאשר אין לנו אופציה אחרת. ליהודים יש אופציה שיכול לגור ביישוב חקלאי, הוא יכול לגור ביישוב כפרי, הוא יכול לגור בעיר. לא יכול להיות שיש תוכנית מיוחדת ורכז את כל הבדואים כרגע ביישובים קטנים ועניים, כמו רהט וכמו כל היישובים. אנחנו לא מדברים על הסדרת התיישבות, מדברים על להכירת יישובים, מדברים על 40 אלף אנשים הולכים לעקור אותם מבתיהם בכוח ולהעביר אותם למקום לא ידוע.